אנחנו נמצאים ביער ברם, שהוא אחד היערות הגדולים בצפון הארץ. ליער ברם יש חשיבות גדולה מאוד מבחינת טיול וטיור. יער ברם סבל מגל הצתות גדול מאוד בין השנים 2010 ו-2016, ושוב פעם אנחנו משקמים את החלקה הזאת. אנחנו באנו בעצם לחפור בורות, ואנחנו נשתול בהם גם עצים שיותר מתאימים פה לחורש הטבעי. כיף לבוא לעבוד, שאתה יודע שאתה עושה משהו שבאמת חשוב ותורם. יש לנו כאן הזדמנות לחדש את היער במינים אחרים של ארזים, חורש טבעי וכדומה. יער אמציה הוא מכיל הרבה אתרים של מורשת והיסטוריה. יש לנו גם פריחה נפלאה, בייחוד עכשיו שמתחילה בעונה הזאת של גיאופיטים. בקיץ 2016 פרצה שריפת שטחים פתוחים בחורש הטבעי שנמצא סמוך ליער אמציה. העבודות כללו הוצאה של עצים יבשים, של חומר שנשרף, שיפור דרכים והכנסת צון לראייה עונתית ביער להפחתת שריפות עתידיות. בשנים הקרובות אנחנו נמשיך ונטפל ביער, אם זה כולל טיפול בזריעים, בשתילים צעירים של אורנים שנבטו וגדלים כרגע בצפיפות, וכולל נטיעות. השחור שהיה כאן לפני שנתיים הוא כבר איננו עוד, ויש לנו פה פלומה ירוקה שמכסה אותו ועצים חדשים שניטו, אז השיקום עשה את שלו, אין ספק. תודה ל-JNF אוסטרליה שבזכות תמיכתם התחלנו ונמשיך בפעולות שיקום וטיפוח ופיתוח.